ספירונס, היינו משחקים ביחד, בתוך הבית. היה בבא יעקב בא מהשוק, כולם שקט, כל אחד, ביום קידוש בשבת, היו יושבים פחות 70 איש, על השולחן. איזה בית זה? זה בית גדול, נראה לי כמו מלון. בית, תראה, קודם כל, לא בתים כמו אלה סגור, פתוח. מה זה פתוח? 3 קומות. 3 קומות. 3 קומות קרקע, בקומות קרקע בדרך כלל הסלון, והסוכה של בית פתוח בתוך הסוכה, והיה גינה בתוך הסוכה. מה זה פטיו מרובע בפנים? כן, כן. מסביב הבית? מסביב לבית. ובפנים גינה? גינה בפנים, היו עושים עם סוכה מוכנה. סבא שלך עליו השלום היה תמיד מכין את הסוכה לפני יום סוכות, זה סוכה מוכנה, היה רק מרכיב את זה. ומסביב לזה היה בית, באמת בתים, וכל אחד שהתחתן נתנו לו חדר. סבא שלך התחתן, סבא שלי נתן לו חדר לגור בה שם. כמו אצל הערבים. כן, אבל חיו ביחד, אכלנו ביחד, עשינו את השמחות ביחד, הכל ביחד, עם כל המשפחה. ילדים ביחד. מה, התחתנו ביחד? כן, בדרך כלל מתחתנים אחד עם השני. כן, אמא שלי זו מתאמת, חד אהלק ולא תהלק. אתה מבין מה זה? חד אהלק ולא? לא תהלק. ולא יהיה לך צרות? כן, שלא יהיה לך צרות. אז מה, בגג היו ישנים, בקיץ. היה חם. היה חם, היינו ישנים בגג. איזה מזגנים? הפרט והחדקל הוא מדבר. אתה יודע, לטיף אח שלי עליו שלום, הוא היה עובר את החדקל, חוזר בחזרה, היינו עושים את הסעודת שבת על שפת הנהר, עם כל המשפחות שם. כמו בירקון. כמו באיזה ירקון. זה גדול, אין לך מושג. היה שם אי, בתוך הנהר היה אי. כן, עד היום ראיתי את זה שם במפה, יש אי. הייתם עושים תחרות מי מגיע לאי? תחרות ביחד, מי סוחל. אבל קשה לעבור את זה בשחייה. בוודאי, זה גדול, אבל הוא היה עובר גם את האי ותמשיך לצד השני וחוזר בחזרה. לטיף? כן, לטיף. על הגשר או בשחייה? בשחייה. די. כן, כן. תשמע, אחר כך היה חוזר לאכול, מה היה אוכל? סביח. היה אוכל עיראקי או לא? 6 ביצים. 6 ביצים עם הוא היה רוצה הרבה אנרגיה, הוא צריך להכניס. עם חצילים, מטוגנים, עם עמבה, הכל זה ביחד, היה עושה לפה ואוכל את זה. אני קיבלתי את זה סיפורים מאמא שלי, ככה סיפרה לי את זה. סבא שלי, יעקב, היה לו תרנגול. כל יום היה חוזר, נותן לו אור. לפני שהולך לבית כנסת, נותן לו לאכול. לפני שהוא מתפלל, נותן לו לאכול. התרנגול הזה היה קם עולה לגג, עולה על המעקה, והוא היה כל הזמן אומר קוריקו עד שכולם יורדו למטה. לא היו יורדים, לא היה מפסיק. אם לא היו יורדים, היה נשאר. שעון מעורר, עם סנוז. זאת אומרת, היה כאילו מעורר אותנו. מי שלח אתכם לבית ספר ואיפה למדתם? אני למדתי באליאנס. זה זכותו של אבא שלי. מה? אליאנס. אליאנס. גם הילדים שלי למדו באליאנס. כן, אבל... אולי בשם יש גם כן... ואתה יודע מי דאג לי? אבא שלך. וואלה? כן, רק אבא שלך. אבא שלי כבר היה מבוגר, אבא שלי מבוגר. איזה מבוגר? למה אתה אומר מבוגר? לא, בארץ, אבא שלך לקח, תפס את כל העמדות, כל ה... אתה מדבר על בארץ? בארץ, כן. שלח אותי גם פה... וכמה היית שבאת? מה? הייתי ילד קטן בין 8-9, משהו כזה.
כן, אז הוא הכניס אותי לבית ספר מקווה ישראל, וזה גם כן של אליונס. אמר להם שאני למדתי באליונס, הוא רוצה להמשיך פה באליונס. אז למדתי באליונס. למדת צרפתית? לא, שם לא למדו אותנו צרפתית, שם למדו צרפתית, שכחתי את הכל. וואלה. אתה יודע, כי מקווה ישראל לא למדו כלום. כן. רק חקלאות. חקלאות, לא, למדנו גם... אני זוכר את המקום, זה מקום יפה. מאוד יפה. פעם לקחתי שוקי שם, אבל עכשיו הם... וסיימת את המחזור במקווה ישראל? כן, כן. ברצינות? כן, בזכות אבא שלך. אתה יודע, למדו יחד איתי אלופים גם כן היום, בן גל. יאנוש בן גל למד איתי. אתה אותו שנתון שלו? יענו, אם אני הולך עכשיו במקווה, אני רואה שמה, סיימת. אבל לא אוכל מתוק, זה מתוק מדי, לא אוכל מתוק. היה תקופה. לא, תגמור את זה, נו. לא מעוניין אותי, אני אעיף את זה. אתה מפריע לי באמצע הסרט. הוא מדבר על דברים מהיסטוריה, אתה מביא לי בקיטקאט. באמת. הבן שלך הביא את זה. ומה מעניין אותך? וזה זכות של אבא שלו, תמיד אני זוכר את זה. הוא הכניס אותי לבית ספר, הוא למד אותי, התמודדתי עם החברים שם. אבל איפה הוא למד? מי? אבא שלך? כן. אבא שלך למד קודם כל. בארץ? לא, בחו"ל. בחו"ל למד. אנחנו בבגדד על החידקל עכשיו היינו. במקרה באנו למקווה ישראל. למד באוניברסיטה. אבא שלך למד... אבא שלך הגיע לפה רואה חשבון, לא? כן. עורך דין. לא, עורך דין. ופה למד ראיית חשבונות. פה במאפייה. יש סיפורים שהוא היה גם כן עיתונאי, אז אני לא יודע מה להאמין. כן, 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 אבל באמת היה... שבא לפה... ממש קבלו אותו כולם בידיים רחבות. אבל איפה הכסף? מה ההבדל בגילים בינך לבין אבא שלי? הרבה גדול. הבדל גדול. הוא היה גדול, אני הייתי ילד קטן. הבדל גילים? כן. כמה אתה מעריך? 12 שנה. באמת? אתה יודע, אבא שלך הלך לעבוד בבצרה. הוא תמיד סיפר את הסיפור הזה. בצרה זה עיר נמל בעיראק. ועשו מישהו שידבר אנגלית. לא. רצו לדבר אנגלית, והוא לא ידע. אז הממונה של המחוז הזה של בצרה היה כמו שר. לקח אותו וגמר בית ספר, כבר ידע אנגלית מצוין, בתור מתרגם. באונייה היה צריך עם הקפטן לדבר וזה, לקח אותו בתור מתורגם. והיה בא מבצרה לבגדד פעם בשנה כזה. עובד שם, עבד בבנק חקלאות בבגדד, שלחו אותו לבצרה. אז למה הוא סיפר לי שהוא היה עיתונאי? אני לא מבין. גם כן היה כותב בעיתון, בעיראק אפילו. עוד אני זוכר את זה, כותב בעיתון. קומוניסט. כן, אבל דנו אותו 7 שנות מאסר עם עבודת פרך. בלעדיו. אמא שלי, זכרונו לברכה, הלכה לשופט, התנפלה על הרגל שלו, נשקה את הרגל. אמרה לו, זה בן שלי, הוא מפרנס אותנו, הוא בבצרה ואתם עשיתם לו זה עוול. אמר לה, אל תדאגי, אם אנחנו נראה שהוא יוצא בריא לגמרי, אל תדאגי. באמת, חלמה חלום, שהיה לה איזה חוטים שחורים, פרמה אותם ככה, פרקה זה, החוטים השחורים נחפזו ללבנים. וסיפרה, למחרת בבוקר, היה יום שבת, הוציאו אותו לגמרי בתור זכאי. זה היהודי היחידי שהוציאו אותו זכאי, בזכות של אמא שלי. רק עם האלה, תאמין לי, אין להם כבוד. אבל הוא אומר שי סיפר לי שחברים שלו שם, לא יודע, לא יצאו חיים שם. בטח, ישב בבית סוהר, הוא מסר את עצמו, היה יכול לברוח לפרס, אבל אם היו תופסים אותו, היו גומרים אותו. כן. אנחנו מסרנו אותו לשלטונות שם, ותפסו אותו בתור קומוניסט, ציוניסט,
אמא שלי בזכותה הלכה, נשקה את הרגל שלה, זה, ושחררו אותו. השופטים היו יושבים בחנות של אבא שלי. כולם מכירים אותו. תמיד מישהו הלך ברחוב, תפסו אותו. אמרו לו, אתה רוצה להרוג את השופט הזה. אז אמר לי, שמע שיושב בחנות של אבא שלי, שחררו אותו. באמת? שחררו אותו. שלום, שלום. ומה שהוא היה עושה בעיראק? היה לו חנות לבגדים. כן? חנות לבגדים. בדים. ועבד שם, ובאמת, הוא לא רצה לבוא לארץ, לא רצה להישאר. באמת? כן, הוא מאוד אהב שם, היה לו. כל הערבים אומרים לו, מה אתה הולך לשם? אתה כמו כבשה עם 70 זאבים, איך אתה יכול לחיות את החיים האלה? והוא לא רצה, כולנו רצינו לבוא, אבא שלך, הוא נסע לפרס, ואחר כך חזר בחזרה, ואחר כך, לא, הוא בא קודם לארץ. איך היו שולחים את הכסף שלהם מארץ? היום כותבים, תשלמו, באמת היה משפחה קוראים לו נבי, והם העבירו את הכספים האלה בחוץ לארץ. תשלמו לזה שגר ברחוב, נגיד ברחוב פינקס, מספר זה לזה, קנה אצלנו 50 ביצים, תשלמו לו, ידעו ביצים זה היה מסוגל 1,000 שקל. כן. רגע.